תודה לכל מי שנכנס למושב 13. אנחנו עוסקים במודלים חדשניים בהוראה ולמידה. שמי דוקטור לימור ליבוביץ', אני עובדת במשרד החינוך, ויש לנו שלוש מרצות במושב הזה. ההרצאה הראשונה תהיה של דואה סעד, שהיא עוסקת באיתור ופיתוח ידע מקצועי של מורי המדעים בסביבה, המלמדים בסביבה רובוטית. מהטכניון. לאחר מכן עידית שחר, שמלמדת במכינה של אוניברסיטת תל אביב, אוניברסיטה העברית, קורס במדעי המחשב, תציג ערכים ואמצעים בלמידה פעילה וחברתית. ולבסוף נפגוש את משה גוזמן אלוש, שהיא תדבר על המרוץ לידע, שימוש במשחק וביצירתיות, לתרגול וליישום החומר הנלמד בתוכנית הלימודים של סטודנטים לרפואה, והיא מאוניברסיטת תל אביב. ואנחנו בעצם נתחיל דווקא ב-K-12. כמו שאמרתי, אני ממשרד החינוך. אנחנו תוכנית התקשוב של משרד החינוך. התרחבנו כ-2,000 בתי ספר ל-4,000 בשנה וחצי האחרונות, ותרגלנו פדגוגיה חדשה. הצוות שלי, שאפרת נמצאת פה עם הצוות, וצחי נמצא פה עם הצוות, פיתחנו דגמים ללמידה היברידית, שלמידה היברידית בזמן הקורונה הייתה סינכרוני והסינכרוני, כולה מרחוק, לא היה בית ספר עם קירות, היה בית ספר עם סביבה דיגיטלית, ואנחנו נרצה להראות לכם את הפרקטיקות והדגמים. אני אשתף מסך כדי שתוכלו לצפות בהם, וכמובן שאנחנו נשלח לכם קישור, אבל זה הספתח שלנו. הילדים הצעירים והילדים היותר בוגרים, מה נתנו למורים ולמורות שלהם כדי לסייע להם לצלוח את התקופה הזו. כאשר אני רוצה לציין שמשרד החינוך יפתח את תשפ"ב בגמישות פדגוגית, שבה ניתן יהיה ללמד יום אחד מהבית כנראה, או קירות רצון בית הספר, הם יוכלו לעשות למידה היברידית שמשלבת פנים אל פנים, סינכרוני וסינכרוני. מה שאנחנו רואים עכשיו זה בעצם את האתר של משרד החינוך שנקרא פורטל עובדי הוראה. כאן נמצאים הרבה מאוד חומרי הוראה, ואני אראה לכם את הפיתוח שלנו, של הצוות, זה נקרא דגמי גלידות. ומה שאנחנו רואים עכשיו נקרא מפעל הגלידות בשפה שלנו. פיתחנו דגמים שמאפשרים למורה לבחור כל מיני שיטות. זה יכול להיות למידה מבוססת פתרון בעיות, זה יכול להיות הקנייה, זה יכול להיות הוראה באמצעות וידאו, שפה האמצעי הוא המוביל. יש פה גם גישות של תלקית, ניסויים בבית, חשיבה עיצובית, למידה באמצעות יצירת תערוכה, ועוד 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 כל מיני דגמים. כל דגם בעצם מוצג בנפרד באמצעות התיווך שאנחנו עושים באתר, עם מטרות הלמידה שלו, עם שלב החינוך אליו הדגם מתאים. משך הזמן שנדרש כדי ללמד את הדגם הזה, זה יכול להיות שיעור אחד או מספר שיעורים, ואיזה כלים דיגיטליים השתמשנו, או אנחנו מציעים לבית ספר לקחת, להשתמש. דגם ההוראה עצמו מחולק לסינכרוני והסינכרוני, עשינו את זה באמצעות מטאפורה של שימוש בטעמי גלידה, כדי לשווק את זה, האמת שהלך לנו מצוין עם השיווק. ופה למשל אנחנו רואים דגם שמתייחס לתלקית, הוא בטעמים פטל פיסטוק הפופולריים, כאשר יש לנו מרחב כיתתי דיגיטלי, זה יכול להיות קלאסרום, מודל, טים של 365 או כל מרחב אחר, ומפגש פנים אל פנים או וירטואלי, תלוי אם אנחנו בסגר או לא. ובמהלך הצפייה בדגם הזה אתם יכולים לראות שהוא מחולק לשלבים. השלב הראשון תמיד יהיה טרום הוראה, מורה מכינה, כמו שאתם המרצים או האנשים בפקולטה מכינים שיעור, מכינים אותו בתוך המרחב הדיגיטלי כדי שאפשר יהיה להשתמש בו בצורה היברידית, ואז יש פה את השלבים, ויש גם דוגמה בתחומי הדעת. התעקשנו על דוגמה בתחומי הדעת כדי לתת למורים ממש את הכלי עד הסוף. אומרים, אם אתה לא רואה באמת איך זה מתבטא בתחום הדעת שלך, אתה לא ממש מבין במה מדובר. אז אלה הדגמים הללו, ואני רוצה לומר לכם מה זה המפעל גלידות.
זה בעצם האפשרות לחפש לפי סוג פריט, סליחה שזה קופט, לפי סוג פריט שלב חינוך, למשל אני יכולה לבקש רק לחטיבות הביניים, רק דגם הוראה, זה הגלידות, או מערך שיעור קלי בדיגיטלי, זה בדרך כלל לחגים ואירועים בלוח השנה, וכשאני עושה חיפוש, אני מקבלת, כיוון שהגענו ל-117 פריטים, גם בעברית וגם בערבית אגב, אפשר לקבל את מה שמיינתי, זאת אומרת כל הדגמים פה מיועדים לחטיבת הביניים. אני יכולה גם לפי מטרת ההוראה לחפש, ואז יש לי פה את האוריינות הדיגיטלית מפורקת. לפעמים זה נושא של צריכה ויצירה בתוכן במדיה דיגיטלית, ויש גם שיתופיות, ויש גם דברים שקשורים לקור פדגוגיה, כמו הבניית ידע וכו'. אז כל הדגמים הללו, אנחנו נשתף אתכם תכף בצ'אט ותוכלו לקבל את זה. דבר נוסף שעשינו, ואני חשוב שאני אראה לכם, בהקשר של המושב שלנו, זה פרקטיקות, איך בעצם ללמד הוראה היברידית, איך לשלב את הכלים הדיגיטליים בהוראה, דרך הפריזמות שמשרד החינוך החליט שהן הכי חשובות באינטראקציה עם התלמידים, וזה קשור למשל להרצאה של המרצות שלנו, ואתם מוזמנים למצוא את הקשרים. למשל, נושא של שותפויות, נושא של תכנון ההוראה, נושא של הערכה ומשור. אתם תחשבו עכשיו איך נושאים שמעניינים אתכם ונמצאים פה, קשורים לחדשנות והמודלים החדשניים. אז כאן בעצם בכל אחד מהנושאים הללו אנחנו פירטנו בצורה מאוד מאוד מדוקדקת, באיזה כלי להשתמש, איך זה נראה, למשל פה אנחנו מלמדים את מודל הנבחרת, איך לקחת כיתה, ללמוד יחד עם הכיתה, מורה לומדת יחד עם הכיתה, איזשהו קורס שהוא באנגלית, יש פה שלבים, ויש פה בעצם כלים, וגם הצעות ליישום, זה מאוד מאוד עשיר, לכל דבר יש פה סרטון הסבר, וכל מיני נושאים אחרים, כדאי לכם להיחשף למה שעשה לאחרונה משרד החינוך, ולהכיר את הדברים הללו, השקענו בהם חודשים של עבודה, הצוות שלי, צוות אוריינות דיגיטלית בחטיבת תקשוב, בהטמעת טכנולוגיות בחינוך, עבד ימים כלילות רק להכין את החומרים הללו, וזה מאוד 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 עשיר. בסוף, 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 אולי זה יעניין אתכם, יש גם לפעמים מחקרים, מהם שאבנו וכל מיני נושאים אחרים נמצאים פה בהרחבות. אנחנו עובדים בשיתוף עם המדען הראשי ובקשר איתו לגבי הנושאים הללו. וזהו למשרד החינוך, נגמר הזמן. עכשיו אנחנו עוברים לדוע סעד, להרצאה הראשונה. דוע, בבקשה. אז בוקר טוב לכולם ותודה רבה לימור. אני דועה ואני הולכת להציג לכם היום את המחקר שלי בהנחיית פרופסור איגור ורנר ודוקטור רינת רוזרבן קימה. נושא המחקר זה איתור וביטוח כישורים של מורים לשימוש בסביבה רובוטית בהוראת המדעים. את ההרצאה שלי אני אתחיל בציטוט של מייסד התחרות הבינלאומית פירסט, דין קיימן, כאשר אמר עלינו ליצור עולם שבו מדע וטכנולוגיה הם חגיגה. עולם שבו צעירים חולמים להיות גיבורי מדע וטכנולוגיה. כך אנחנו נגרום לתלמידים להרגיש את הכיף ביצירת מוצר, תוך שיתוף פעולה עם צעירים ובני נוער אחרים. אפשר להפריע לך? כן. הבן שלי השתתף בזה ונהנה כל כך, וגם הקבוצה שלו זכתה בפרס לימודי ליבה או ערכי ליבה. זה מקסים, פשוט פרויקט מדהים. תודה. יופי, שמחה. אז בשנים האחרונות, חוקרי חינוך זיהו את היתרונות של שילוב רובוטיקה לימודית ככלי חינוכי בית הספר המקדם למידה בעילה ומניע תלמידים. בנוסף, הם הציגו גם ראיות אמביריות המעידות על היעילות החינוכית של רובוטיקה ככלי חינוכי בשיעורי מדע. המסייע ללומדים להבין את הידע תוכן המופשט באופן מוחשי יותר. אבל אף על בכן ובגלל חוסר במסוגלות העצמית וחוסר בכישורים המתאימים, לא הרבה מורים למדעים משתמשים בסביבה רובוטית בהוראתם ובכיתות שלהם. בער זה מצביע על חשיבות הכנת מורי מדעים ללמד ולהבטיח ניהול שיעור מוצלח בסביבה רובוטית.
מה זאת אומרת? מורים לא רק צריכים לדעת כיצד להפעיל רובוטים, אלא גם הם צריכים לדעת כיצד לשלב את הרובוטים בהוראתם בצורה אפקטיבית ובתוכנית הלימודים שלהם. המורים צריכים להיות בטוחים בשימוש בטכנולוגיה, ובנוסף לדעת את התוכן שהם רוצים ללמד, וגם את האסטרטגיות הפדגוגיות הנחוצות כדי ללמד את התוכן הזה בעזרת הטכנולוגיה. מכאן עלו את מטרות המחקר שלנו. אז המחקר שלנו בא בעצם לבדוק ולאתר את הכישורים הנדרשים למורים ליישם פעילויות רובוטיות בחינוך מדעי, ובנוסף אנו מעוניינים גם לפתח תוכנית פיתוח מקצועי למורים בחטיבות הביניים לפתח כישורים אלה. התוכנית שאנחנו מעוניינים לפתח אותה היא בנויה על פי עקרונות של הקונסטרוקטיביזם, הקונסטרוקשיניזם, ובשילוב עם מודל טיבק. כי אשר הקונסטרוקטיביזם בעצם הלומד בונה לעצמו את הידע באופן עצמאי, תוך כדי אינטראקציה עם הסביבה, וכל זה על ידי תמיכה של המורה. קונסטרוקשיניזם, הלומד לומד בצורה יעילה דרך יצירת מוצר, כאשר המוצר הזה משמש אותו כמוקד לחשיבה. אז אם אנחנו נשלב שני הדברים האלה, אנחנו אומרים שהרובוטיקה, ברובוטיקה בעצם התלמידים לומדים בדרך בניית רובוטים וביצוע ניסויים איתם, הרובוט משמש את התלמיד כמוקד למחשבה ונושא לחקר. לצד זה אנחנו נשלב את מודל טיבק, שבעצם מדברים על ידע טכנולוגי, פדגוגי ותוכן, כאשר המודל הזה מבטא את המרחב שנוצר בין ידע בתוכן וידע בפדגוגיה וידע טכנולוגי. מכאן מעניין אותנו לחקור מהם הכישורים הטכנולוגיים, הפדגוגיים והמדעיים של המורים הנדרשים כדי לשלב רובוטיקה בהוראה שלהם. וכמו כן, מעניין אותנו בעצם לחקור ולהבין באיזה אופן מתבטחים כישורים אלה של מורים וגם את המסוגלות העצמית שלהם לשלב עולות רובוטיות בחינוך המדעי כתוצאה מתוכנית הביטוח שאנחנו רוצים לפתח. ובנוסף, אנו מעוניינים לבדוק ולהבין באיזה אופן משתנות עמדות המורים כלפי שילוב עולות רובוטיקה בחינוך המדעי. גם כתוצאה מהשתתפותם בתוכנית הביטוח המקצועי שאנחנו מציעים. לא רק, חשוב לנו גם להבין על הקשרים, אם קיימים בכלל, בין הכישורים, המסוגלות העצמית והעמודות של המורים. מכאן בעצם אנחנו מגיעים לתרומת המחקר שלנו. כך שבפן התיאורטי אנחנו רוצים, כאילו אנחנו אומרים שהפוטנציאל בעל פוטנציאל לאתר את הכישורים הטכנולוגיים, פדגוגיים והמדעיים הנדרשים למורים ליישם פעילויות רובוטיקה בחינוך המדעי. בנוסף, המחקר הזה יתרום גם ידע מקצועי לספרות על פיתוח כישורים אלה בחינוך מדעי. ובפן המעשי, המחקר עצוי להציע מודל לתוכנית פיתוח מורים המכינה את המורים לשלב פעילויות רובוטיות בכיתות שלהם. אנו גם שואפים שניתן יהיה להתאים את תוכנית הזו לדיסציפלינות אחרות בחינוך המדעי ומחוצה לו. אז בפברואר 2020 כ-30 מורים מהמגזר הערבי בכל רחבי הארץ השתתפו במחקר פיילוט. המחקר התמקד במורים למדעים בחטיבת הביניים, כאשר העברנו להם סדנת הכשרה לימודי מדעים בסביבה רובוטית. הסדנה הזאת עבירה במרכז לפיתוח מקצועי לצוותי ההוראה בשלומי, והסדנה נעריכה בחוות מחשבים המצוידת בערכות רובוטיקה של לגו NXT. מטרת הסדנה הייתה לחשוף את המורים לרובוטיקה ולהניע אותם לשלב להיות רובוטיקה בחינוך המדעי ובמיוחד בשיעורי פיזיקה. הסדנה כללה מפגש אחד של 8 שעות אקדמיות, המפגש כלל הרצאה קצרה והתנסות מעשית מוחשית. בהתחלה נתנו למורים לבנות רובוטים
על פי הוראות הרכבה, ובהמשך חשפנו אותם לתכנות, הם תכנתו את הרובוטים, ותוך כדי ביצעו סדרה של משימות, שבעזרתם חקרו קינמטיקה של הרובוט, במיוחד תנועה בקו ישר, תנועה בתאוצה, בהמשך גם נתנו להם לבנות רכיב ירי, ואז חקרו תנועה בליסטית ותנועה בדו-מימד. לקראת סוף הסדנה נתנו למורים למלא שאלונים, ובין היתר פשוט אספנו מידע אישי על המשתתפים בסדנה. השתתפו, ענו לשאלון כ-25 מורים, כפי שניתן לראות 16 מורות ו9 מורים, ששאלנו אותם על מוסד להשכלה גבוהה, אז 14 מורים היו בוגרי מכללה, לעומת 7 אוניברסיטה, ומבחינת השכלה אקדמית, אז ניתן לראות שהיה לנו מורה בכיר אחד, 8 מורים בעלי תואר ראשון ו-13 מורים בעלי תואר שני. מבחינת ותק בהוראה, מדובר כמעט על 17 שנים. שאלנו את המורים על הניסיון הקודם שלהם ברובוטיקה, במיוחד בהיבט של רקע ברובוטיקה וניסיון בהוראת הרובוטיקה. אז כפי שניתן לראות, עבור שתי השאלות רוב התשובות היו לא, כמעט רוב המורים אמרו שלא היה להם רקע ברובוטיקה, וגם רוב המורים אמרו שאין להם ניסיון בהוראת הרובוטיקה. בכל זאת, מעט מאוד מורים שענו בתשובה חיובית, כפי שניתן לראות, מורים שאמרו לנו שהיה להם רקע ברובוטיקה, אז הם אמרו שהם למדו רובוטיקה במסגרת התואר שני שלהם. מורה אחר שאומר שהוא בעצם מלמד רובוטיקה בבית ספר, במיוחד בכיתות של זין. שאלנו את המורים באיזה מידה השתלמות עזרה לך להבין את חשיבות של שילוב ניסויים בסביבה רובוטית בהוראת הפיזיקה. כפי שניתן לראות בגרף של להלן, אף מורה לא בחר בתשובה בכלל לא או במידה נמוכה. הרוב המורים חשבו שזה עזר לו במידה בינונית עד מידה גבוהה מאוד, ודוגמאות שהם נתנו לנו, שמי שחשב במידה בינונית אמר לנו לא מספיק 8 שעות להכשרה ברובוטיקה. מורה שחשב שזה במידה גבוהה אז אמר ש דרך רובוטיקה אפשר להפוך את הלמידה ליצירתית יותר. ומי שחשב במידה גבוהה מאוד, אז הוא אמר לנו שהוא מעוניין לנסות את השילוב של רובוטיקה עם חקר מדעי. בנוסף, שאלנו את המורים באיזו מידה השתלמות עוררה את רצונך לשלב ניסויי רובוטיקה בשיעורי פיזיקה. אז גם כאן אנחנו רואים שהתשובות נעו בין במידה בינונית עד במידה גבוהה מאוד, ודוגמאות לתשובות שעלו מהשאלון, אז חלק מהמורים אמרו שהם מבקשים בהכשרה נוספת, כדי להיחשף יותר לנושא. מורה אחר אמר שזה נותן השראה לתלמידים ומניע אותם ללמוד פיזיקה במיוחד. מורה אחר חשב שהנושא הזה מאוד מסקרן, מעורר עניין רב בקרב תלמידים, שזה בדיוק מה שהתלמיד מחפש. ובנוסף אמרנו ושאלנו אותם, האם בתנאים הקיימים לך בבית הספר ניתן ליישם ניסוי פיזיקה בסביבה רובוטית? גם כאן קיבלנו תשובות חיוביות. חלק מהמורים אמרו שבהחלט יש להם חדרים ומעבדות, כולל מחשבים, אז נשאר רק להזמין ציוד של רובוטיקה. מורים אחרים אמרו שהיה להם ערכות רובוטיקה כבר בבית הספר, ואחר פשוט חשב שבהחלט נתכנן לעתיד. מי שחשבו בלא, אז הם אמרו לנו שאין להם מעבדות מתאימות, אבל בכל זאת הוא פשוט מעוניין ומתכנן לחשוף את התלמידים שלו דרך פרויקטים חיצוניים. מורה אחר אמר שחסר ציוד וצריך עוד הכשרות לצוותי מורי המדעים בבית ספר. אז לסיכום, אני אוכל להגיד שהתוצאות החיוביות של ניתוח השאלונים מצביעים על הפוטנציאל של הגישה המוצעת. תוצאות ראשוניות מצביעות על כך שהסדנה השפיעה באופן חיובי על עמדות המורים לגבי שילוב רובוטיקה בשיעורי פיזיקה. ניתן להציע כי יש לפתח תוכנית פיתוח מקצועי להכשרת המורים, להעלות את המודעות ליתרונות הרובוטיקה, להעלות את תחושת המסוגלות העצמית שלהם ללמד מדעים בסביבה רובוטית, ולהעצים את יכולותיהם וכישוריהם לשלב פעולות רובוטיקה בחינוך המדעי. תודה רבה. אשמח לשאלות.
יצא לחשוב איך זה יכול להיות רלוונטי למשהו שהוא לאו דווקא פיזיקה. את הקישור לפיזיקה אני רואה, ואני ממדעי המחשב, אז נגיד ששתי הנישות האלה אנחנו מכסים. אבל כימיה או ביולוגיה, איך הם יכולים להתחבר לנושא הזה? יש לכם כיוונים ברעיונות? כן, בהחלט. לגבי ביולוגיה בעצם יש לנו סדרה של ניסויים שאנחנו רוצים נגיד לתת למורים, זה שוב בתהליך של פיתוח, שלחקרו נגיד את העצמות ואז את השילוב של המפריקים. אז ברובוטיקה אנחנו יכולים לבנות זרועות ואז לדמות תנועות של גופי בני אדם למשל. אז זה נושא אחד שחשבנו עליו. בכימיה אפשר גם לדבר על קשרים כימיים, ואז פשוט לתת לתלמידים לבנות מודלים בעזרת הלגו הזאת, וכך פשוט לחשוף אותם לנושא שהוא מדעי בהקשר על ידי התנסות ובנייה של מוצרים. תודה. אם אין עוד שאלות, אני רוצה לציין ששמתי לכם בקישור את התוכנית חשיבה מחשובית של משרד החינוך. יש לנו 500 בתי ספר שהשתתפו בתוכנית, המורים מכל בתי הספר האלה השתמשו גם בסביבה רובוטית וירטואלית, וגם חלק מבתי הספר כמובן רכשו רובוטים שונים. זאת אומרת, שיתוף פעולה שיכול להיות לנו עם דואה והצוות יכול להיות פורה מאוד, וכן גם במשרד החינוך חושבים על השילוב בתחומי הדעת של תחומי הרובוטיקה, והשמיים הם הגבול כמו ש נוהגים לומר. עדית שחר תציג את הנושא הבא, בבקשה עדית. טוב, אז שלום. אני עדית מהמכינה של האוניברסיטה העברית, אני מרצה למדעי המחשב במכינה. בדקות הקרובות אני ארצה לשתף אתכם בשינויים שעבר הקורס שלי השנה, בערכים שעמדו בבסיסו של השינוי ובאמצעים שאפשרו את השינוי הזה. אז אני אתחיל ברקע קצר, הכרות קצרה עם הקורס, הסטודנטים ואיתי. הקורס הוא קורס מדעי המחשב במכינה. מצד אחד זה קורס למתחילים שאין להם בהכרח ידע קודם. מצד שני זה קורס שנתי מאוד אינטנסיבי, שהוא יועד לתת טעימה משמעותית מעולם התוכן, גם לעזור לסטודנטים לאשש את הבחירה שלהם בתחום הזה, או לסגת מהבחירה בתחום הזה. הסטודנטים שלנו הם ברובם על החבל הדק שבין מוטיבציה שמאפשרת להם תפקוד מיטבי לבין דיספונקציונליות ממש שנובעת מעודף מוטיבציה. הציון שלהם במכינה קובע לפעמים על חודה של מאית הנקודה אם הם מתקבלים לתואר המיוחל או שהשנה ירדה לתמיון לתפיסתם, אז זה באמת חבורה מאוד מיוחדת. לגבי אישית, יש לי ותק מכובד בהוראת הקורס הזה. הגישה שלי התעצבה לאורך השנים כגישה שהיא מקדמת ומטפחת. התמונה שאני רוצה שתקבלו מהסקירה הכללית הזאת בעמוד הזה היא שאומנם הפונקציה של המכינה כלפי האוניברסיטה היא איזושהי הכרעה ממיינת, מי מתקבל ומי לא ללימודים, אבל השפה שלנו פנימית במכינה היא לא השפה של המיון, אלא השפה של ההזדמנות. אנחנו מודדים אותם לבנות את עצמם מחדש כאנשים לומדים. מבחינתנו אלה התכנים של הקורסים, וזאת הסיבה לזה שיש אתגרים בקורסים השונים שהסטודנטים לומדים. טוב, אז באמת לרבים מאיתנו היו פריצות מוטיבציה פתאומיות לשינוי בעקבות הקורונה, אבל אני בכל זאת שואלת למה בכלל שאני אבנה קורס מחדש. מה הייתה המניעה לקחת את הזום, להקרין מצגת מוכנה ולדבר בזום? ובפרט עכשיו שהכנס הזה מתקיים כשהזום כבר מאחורינו ברובו ואפשר לתכנן את השנה הבאה בחזרה למוכר והידוע, מה הייתה המוטיבציה לבנות את הקורס מחדש במקום לשנות רק מה שצריך? וספציפית כשחותרים ללמידה פעילה וחברתית, שזה הנושא שאני אדבר עליו, כשאנחנו מעבירים את הזרקור ללומד, אז מתעוררת שאלה נוספת. אני כבר מנוסה, הקורס שלי רץ בהצלחה כבר שנים, אני יכולה לסמוך עליי שאני אצליח להעביר אותו היטב עוד שנה, איזה סיבה יש לי להוסיף גורמים שיכולים לשנות ולשבש את מהלך הקורס? למה לי להיות תלויה בחסדי הסטודנטים שהם יסכימו ללמוד באופן פעיל וחברתי? אז מתברר שיש סיבות, וזה הבירור בעצם שעשיתי ביני לביני בשינוי באופי של הקורס. מצד אחד הסטודנטים התחילו את השנה האחרונה כלוח חלק, כמו תמיד הסטודנטים שלנו במכינה הם חדשים באוניברסיטה, אין להם ציפיות ברורות מהקורס, ועוד ועוד יותר בשנת קורונה שהבינו שהכל יהיה מלא בשינויים והפתעות.
מצד שני, התפיסה שלי היא שהסטודנטים הם אומנם בראשית דרכם באוניברסיטה, אבל עדיין מדובר בבני אדם שהם עשירים בידע, עשירים ביכולות מגוונות. כלומר, אין לי איזשהו הכרח לאחז בנהלים מעבר. יש כאן איזושהי הזדמנות מיוחדת לנצל את המשאבים שקיימים, הרבה כוחות שאפשר לנצל, וזאת הייתה בעצם ההזדמנות. כשמתחילים לבנות משהו מחדש, אז זאת הזדמנות לבדוק את טיב הקרקע מתחת לבניין שמנסים לבנות, וכאן רציתי לבדוק מה הערכים שצריכים להיות במרחב של הכיתה, כך שהמטרות של הקורס, כמו שהצגתי אותם, יושגו. איזה ערכים תומכים בלמידה פעילה וחברתית? אני באמת עצרתי רגע לחשוב אם הדברים משתלבים ואם זה מתאים לי, האם אלה עקרונות שאני יכולה להתחייב אליהם. אז זה איזשהו אוסף קטן של ערכים שאני ריכזתי כקריאת כיוון. השיעור הראשון בקורס שלי התחיל בזה שאני הצגתי את הערכים האלה כחלק מההיכרות הראשונית איתי ועם הקורס. אני הבהרתי שלערכים האלה יש ביטוי בהתחייבות שלי לסטודנטים מצד אחד, אבל בדרישות שלי מהם גם מהצד השני. חשוב לי להדגיש שכל הביטויים האלה לא היו סיסמאות חד פעמיות, אלא היו מילים שהשתמשנו בהם באופן תדיר לאורך הקורס. לאורך הדרך אני קיבלתי החלטות והצדקתי אותן לאור העקרונות האלה. בהמשך השיחה אני אציג כמה מאפיינים מההתנהלות של הקורס שלי, ובעצם במאפיינים האלה היותר מעשיים יהיו דוגמאות לדרכים בהם מימשתי את העקרונות האלה. אז אני אתחיל לדבר על מבנה כל אחת מיחידות הלימוד, זה הדבר הראשון שהתעצב מתוך הערכים. דיברתי על עצמאות, אקטיביות, שיתוף, זה הוביל למבנה של יחידות לימוד שכל אחת דוחפת מיסודה ללמידה פעילה וחברתית במשהו כמו ארבעה שלבים. השלב הראשון כלל משאבים מוכנים מראש, והם התקיימו בלמידה אישית אסינכרונית. המשאבים האלה היו קבצים חיים, הם הכילו הפניות להדגמות ולהרחבות נוספות, הכילו בתוכם תרגילונים עם שאלות קצרות שמאפשרות איזושהי בדיקת הבנה מיידית. טקסטים לא היו מאמרים וסרטים לא היו שיעורים פרונטליים מוקלטים, הדברים האלה נבנו במיוחד. את התפקיד שלי בשלב הזה, כשהם צופים בסרט שהכנתי או קוראים טקסט שהכנתי, את התפקיד שלי חוויתי כל להשיב על שאלות הבהרה. לפחות ככה היה קורה בשיעור פרונטלי, שבו המעורבות הגבוהה של הסטודנטים הייתה מביאה להמון המון שאלות, ואני הופתעתי לגלות שכמות השאלות צנחה פלאים. מתברר שרוב השאלות שהייתי מקבלת בכיתה נבעו מאובדן ריכוז, ולא בהכרח מזה שהדברים לא היו ברורים מלכתחילה. ההזדמנות לחזור לדברים פתרה חלק מהדברים האלה. בשלב השני הם התכנסו בצוותים וקיבלו איזשהו תרגיל להגשה. התרגיל הוא תרגיל מאתגר ומעורר דילמות, ולפעמים אפילו השארתי את הניסוחים עמומים ופתוחים לפרשנות. על הצוותים אני אפרט קצת יותר בהמשך, אבל גם פה אני רוצה להתייחס לתפקיד שלי. אני הסתובבתי בין הצוותים, אני הקשבתי לדיונים שהיו מתקיימים, אבל בניגוד לציפייה של הסטודנטים, אני לא עזרתי להם כשקשה ולא הכרעתי בוויכוחים שהיו בין חברי הצוות. להפך, אני הייתי ממש טרול. אני הרערתי את הביטחון שלהם גם בתשובות שהם כבר הגיעו אליהם. אני זרקתי פצצות, אני העמקתי את הדילמות, שלחתי אותם להשוות את הגרסה שלהם לגרסאות של צוותים אחרים, ובאופן הזה גרמתי לוויכוחים נרחבים. בשלב הבא הגיע משוב לתרגיל. את התרגילים הצוותיים האלה אני בדקתי במטרה להמשיך את אותם דיונים צוותיים ולחשוף את הדיונים למליאה. אני הצגתי גרסאות של צוותים שונים, הצוותים התבקשו להצדיק את הגרסאות שלהם בפני הכיתה, ואז קיימנו דיון שהמטרה שלו הייתה להכריע בין הגרסאות השונות, לפעמים לפסול גרסאות מסוימות מכל וכל בביקורת נוקבת, ולפעמים גם היה לנו איזשהו דירוג של תשובות, עשינו הצבעות, הכרזת הגרסה המנצחת מבין הגרסאות או דברים בסגנון הזה. אז היו לנו באמת כמה סבבים כאלה של יחידות קטנות שהסתובבו בין משאב לתרגיל למשוב, ואת בעצם איזשהו אוסף של יחידות אנחנו סיכמנו בתרגיל שהיה תרגיל לא להגשה, והוא איזושהי יצירת תשובה קולקטיבית בקובץ שיתופי. התרגיל הנוסף הזה מיועד להדגים את הרמה שנדרשת מהסטודנטים כשיחידת הלימוד מסתיימת.
כשהגדרתי את ידיעת החומר כיכולת לקיים שיח אודותיו. אז התרגיל נמסר עם קובץ שיתופי והזמנה לשתף בפתרונות. בשלב הזה אני הצצתי בקבצים, ראיתי את הדיון מתפתח, אבל במכוון נמנעתי מלהשתתף בדיון הזה כדי להדגיש את המסר שזה כבר שלהם, זאת כבר היכולת שלהם. טוב, אז כך זה נראה בסילבוס של העברית, אולי גם אצלכם. אז במבנה רגיל של שיעורים זה באמת פשוט, כולם מתכנסים בשעות שמופיעות במערכת, במקום שהוגדר במערכת, אבל בקורס החדש שבניתי היו יחידות זמן שונות ואופני מפגש שונים, לפעמים אפילו 4 או 5 פאזות בשיעור אחד. בנוסף היו כל הזמן שינויים תדירים בגלל התלות בהתקדמות של הצוותים והקצב בו בדקתי את התרגילים, וגם הצוותים היו צריכים לתאם ביניהם את זמני עבודה משותפת, המון המון מורכבויות, וכל זה תחת זה שאני מצפה לאחריות ולעמידה בזמנים, ואני מתחייבת לשיתוף, לשקיפות, לסדר. אז תפסתי את זה כלא מעשי ולא לעניין להפגיז במיילים והודעות וואטסאפ בכל פעם שאני מעדכנת את הלוז. רציתי שהמידע יהיה מרוכז ועדכני, ובניתי משהו שהוא מאוד, זה קצת חדשנות נקרא אולי המושב הזה, אבל בניתי משהו שהוא מאוד לואו-טקי, אבל עדיין היה מאוד משמעותי בתוך הקורס, וזאת טבלה שכזאת. אז זה היה קובץ שכולם יכלו לראות כל הזמן, זאת נקודת האחיזה של כל הזמנים וכל החומרים. הטבלה הזאת שימשה אותי גם לתכנון עתידי שלא היה מחייב, אני סימנתי באופן אחר שורות שהפכו לסופיות בגלל שדברים היו יותר ברורים. הסטודנטים יכלו לראות גם מה אני מתכננת לשבוע הבא, לעוד שבועיים, הם יכלו להביע את דעתם על דברים בתכנון העתידי ועזרו לי בעצם במובן מסוים לשפר אותו. עוד כמה הערות לגבי הזמנים, במקרה שראו סרט, אז אני הפרשתי זמן לצפייה בסרט בתוך זמן השיעור, בערך פי 1.5 ממשך הסרט, וכך גם בכיתה קריאה. אבל אני שחררתי את הסרטים לצפייה ערב או שניים לפני כן. מי שידע שהוא צריך יותר זמן כדי להתעמק, או שרצה לנהל את הזמן שלו אחרת, יכול היה לצפות בסרט מראש. עוד נקודה לגבי הזמנים היא שאחרי שמפרישים מזמן השיעור שעה ללמידה עצמית ואז נפגשים כיתתית לחצי שעה והזמן הזה לא מספיק למליאה הכיתתית, אז זה מאוד מפתה לגנוב 5 דקות לתוך ההפסקה, אבל מראש התחייבתי בפניהם שזה לא יקרה וזה אכן לא קרה. הגמישות הייתה בתוך המסגרת, והיו הרבה פעמים שהיה צריך לשנות עוד פעם את לוח הזמנים קדימה רק בגלל שהשיעור הקודם לא הספיק לנו ב5 דקות, זה אף פעם לא על חשבון ההפסקה. במקביל לטבלה הזאת הייתה איזושהי קבוצת וואטסאפ שבה הייתה קשקשת וגם היו הודעות, אבל באמת נקודת האחיזה המרכזית הייתה זאת, וכאן היו כל הפרטים מרוכזים. טוב, אז לגבי סביבת המפגש, אז הזום הוא אמצעי נהדר שכולנו נהנים ממנו ואפילו עכשיו, אבל הוא לא התאים לצורת הלמידה שאני שאפתי להגיע אליה. אני נעזרתי בסטודנטים משנה שעברה לסיור מוחות, ואני נעזרתי גם בילדים האישיים שלי לעזרה טכנית והיכרות עם המערכת. ואני הקמתי שרת דיסקורד לקורס, אז למי שלא מכיר או מכירה, דיסקורד היא אפליקציה חינמית, היא מאפשרת לקיים שיחות קול, טקסט, לשתף מסך, לשתף מצלמה. שרת דיסקורד הוא מרחב שאפשר לחלק לחדרים, כן, אפשר לראות שאני הקמתי כאן כל מיני חדרי לימוד ו... גם ערוצי טקסט שונים לכל חדר. אני אמנה בזריזות כמה מהיתרונות של הדיסקורד, שמראים כמה הם התאימו לסגנון שרציתי להגיע אליו. אפשר לפקח על השתייכות לשרת, אפשר לאפשר הרשאות שונות לחברים שונים בשרת, עד כדי גישה לחדרים מסוימים, לאנשים מסוימים. לחברים בשרת יש שמות קבועים, אפשר לשנות את השם שבו הם מזוהים, אם הם מזוהים בחוץ בשם אחר, אז יהיה להם שם ספציפי עבור השרת. כולם יכולים לראות מי נמצא באיזה חדר. אם הייתי לוקחת את תמונת המסך הזאת כשהחדר היה פעיל, היה אפשר לראות מי נמצא בחדר אחד, מי נמצא בחדר שתיים, כך ממעוף הציפור. כולם יכולים לראות מי משתף כרגע מסך, מי משתף כרגע מצלמה. אני יכולתי לגרור סטודנטים מחדר לחדר לפי הצורך. הצ'אט הוא מתקדם, הוא מאפשר תגובות להודעות, תיוגים, גיפים, רגשונים מאוד מגוונים, תמונות כמו שאפשר לראות כאן. הצ'אט נשאר זמין, הצ'אט לא נמחק, אפשר לשתף כמה שיתופי מסך בו זמנית, אפשר להקים ערוצים שבהם סטודנטים יכולים לצאת ממיוט או לא יכולים לצאת ממיוט. דיסקורד הוא אמצעי ממש מגניב, הוא משמש את הנוער לשיתוף בגיימינג, כך שמחצית מהסטודנטים היו כבר מיודעים אליו וממילא היו שוהים בו,
שלושה מתוכם שהיו מנוסים בהוויות הדיסקורד, קיבלו סמכויות של עוזר טכני עם עוד כמה סמכויות, והם היו עוזרים לי ולאחרים כשהיו כל מיני בעיות. כשלא שמעו מישהו, הם התכנסו באיזשהו חדר, טיפלו בבעיה וחזרו. אז המרחב הזה היה זמין כל הזמן. הסטודנטים שלי היו נפגשים בערב באחד החדרים, גם כדי ללמוד יחד לקורס שלי, גם כדי ללמוד לקורסים אחרים, ואני הייתי צצה בחדרים מדי פעם להתעדכן, ומבחינתי הדיסקורד היה מאוד משמעותי בלקדם את האווירה הרצויה בקורס. טוב, אז כאמור העבודה לתרגילים הייתה בצוותים, ואני רציתי להביא לאווירה של שיתופי פעולה, אווירה לא תחרותית, אז ניהלתי את זה באופן הזה. הצוות מנה שלושה סטודנטים, אני קבעתי את הצוותים אקראית, הייתה לי לא כמו קורט שנעזר במשהו חיצוני, אני בניתי איזושהי אפליקציה קטנה שהגרילה את הצוותים בכל פעם מחדש. התחלופה הייתה שבועית, בלי אילוצים של זיכרון או צוותים שהיו או לא היו, ממש הגרלה מחודשת בכל פעם מחדש. מעניין לציין שבסוף הסמסטר הראשון הייתה מורת רוח מהשיטה הזאת, ומה היא הייתה? אמרו שבגלל האקראיות הזאת היו סטודנטים שלא זכו להיות עם כל הסטודנטים, כלומר הם עד כדי כך רצו להיות עם כולם והתאכזבו לגלות שבגלל האקראיות הם לא היו עם חלק מהסטודנטים. הם ראו בזה דרך להיכרות משמעותית עם החברים בקורס. אני עודדתי את הסטודנטים לשתף פעולה עם צוותים אחרים, עם חברים שכבר הכירו בהגשות קודמות, אז בעצם בזמני תרגול הייתי מסתכלת את תמונת הנוכחים בחדרים, כמו שהראיתי לכם בדיסקורד בשקף הקודם, ויכולתי לראות תנועה של התכנסות של שלושה צוותים בחדר אחד כדי לדבר, או כל מיני מגמות של עלייה לרגל לגורו הכיתתי, וזה בדיוק הרעש ששאפתי שיהיה. עוד נקודה זאת היכרות, אז שוב, אם רוצים למידה חברתית צריך לדעת עם מי אנחנו מדברים, ובאמת בתחילת שנה אני קיימתי סבב שכל אחד יתבקש להציג את עצמו בכל דרך שהוא יראה לנכון, אז בשבועיים הראשונים ממש הקדשתי דקות ארוכות מהשיעור להיכרות. זה לא היה שני שיעורים להיכרות רציפה, אלא בכל שיעור כמה דקות לכמה סבבים, והם עשו חידונים, מצגות, או סתם כמה דקות שיחה כל אחד לפי בחירתו. זאת הייתה בשבילה הזדמנות לראות ולהכיר, הזדמנות גם בשבילי לראות אותם. אפשר לראות שזה מעניין, זה עוזר קצת להתיידד ולהכיר. זה מאוד, מאוד מאוד הצדיק את הקדשת הזמן מבחינתי. היו סטודנטים שניסו להימנע מזה, אבל אני הכרחתי. בקורס שלי כולם עובדים עם כולם, והיה חשוב לי לשדר להם איזושהי ציפייה שאף אחד לא יכול להיות בצללים. בכל זאת כולם צריכים להכיר את כולם. אז עוד נקודה אחת שמאפיינת את הקטע החברתי בקורס, אז באמת קורס משופע בהזדמנויות שאני נותנת לסטודנטים משוב על התפקוד שלהם, ציונים, כולנו מכירים. היה חשוב לי לייצר איזושהי תנועה דו-סיטרית, תמידית, אפילו מעגלית באפיק הזה של המשוב. ולכן לאורך הקורס אני שאלתי המון שאלות נקודתיות, לפעמים שאלות טכניות, כמו איזושהי עדפיים לדחות בוחן, אבל גם חוות דעת על אמצעים מסוימים, מהלכים מסוימים. בנוסף לשאלות הנקודתיות, פתחתי שאלון גוגל פורמס שהיה פתוח כל הזמן והוא היה אנונימי. רציתי שיהיה משוב אנונימי כדי לנטרל את האסימטריה הזאת שבהם אני המעריכה והם אולי מפחדים שאני אתנקם בהם. קיבלתי דרך המשוב הזה כמה וכמה נקודות למחשבה. יחד עם זה קיבלתי, וזה מעניין לראות, קיבלתי גם כמה הערות איזוטריות. הערות איזוטריות לימדו אותי שחלק מהסטודנטים מתביישים אפילו לבקש דברים פשוטים באופן ישיר, כך שהאפיק הזה הוא חשוב אפילו לדברים האלה. ובאף הזדמנות האנונימיות הזאת לא נוצלה כדי לדבר בצורה לא ראויה או להגיד משהו שהוא לא מתאים. בסוף הסמסטר הראשון אני ביקשתי משוב אישי מכולם. אני התייחסתי למשוב כמשימה בקורס, הם היו חייבים להשתתף במשוב. השלד של המשוב הייתה טבלה של 2x2 שמבקשת לראות מה היה טוב יותר או פחות, מה מכיווני ומה מכיוונם. המטרה הייתה לעודד רפלקציה, לעודד הכרה במה שטוב ולא רק כיתורים והפניית אצבע. אני התייחסתי למשוב באופן פרטני וגם פתחתי את הסמסטר השני עם דיון מנקודות שעלו במשובים השונים. אני עדכנתי בדברים שאני שיניתי מהסמסטר הראשון לשני בעקבות מה שלמדתי מהמשוב. הסברתי את הרציונל בדברים שהבנתי דרך המשוב שהם לא ברורים לסטודנטים. בנוסף, בסוף השנה אני ביקשתי משוב מפורט שהוא מעבר למשוב האוניברסיטאי שהוא באמת מאוד קצר, אז באמת השארתי הרבה מאוד שאלות פתוחות שביקשתי שישיבו.
כרגע המשוב הזה מרוכז אצל אחד הסטודנטים, הוא מרכז אותם והוא ישלח לי אותם רק אחרי שיסגרו להם תעודות, כדי שזה באמת יהיה משוב שהם יכולים להרגיש עדיין פתוחים להשיב בו. מניסיון העבר עם הסוג הזה של המשוב, אני מקווה שיצאו ממנו גם רשימה מכובדת של נקודות למחשבה. לגבי הערכה, אז תרגילים כבר הכרנו והיו גם בחנים ומבחנים, אז בכל מה שקשור לבחנים ומבחנים אני אולי צריכה להתנצל, כי זה פתאום חורג מהקו החברתי וחוזר איכשהו להוראה מסורתית, אבל הבחירה בהם היא בחירה עקרונית, זה חשוב שלא כל אמצעי הערכה יהיו קבוצתיים, שיהיה מקום לעצמאות, שיהיה מקום לפעם אחת שאני יכול לומר את דעתי, בלי לייצר תשובה צוותית ובלי להתחשב בתשובות ובדעות של אחרים, שתהיה איזושהי הזדמנות לשקף את ההתפתחות העצמית שלי, כן גם באיזושהי דרך של ציון שחותך איפה אני נמצא ואיפה הייתי ולאן אני מגיע. בחנים ומבחנים גם מגבירים מוטיבציה בתוך הצוות, כי הם מצמצמים את התופעה של הטרמפיסט. אני יודע שאני גם צריך לדעת, זה לא מספיק שאני ארכב על אחרים, אני חייב לקנות גם ידע אישי. מצד שני, אני הורדתי מהמבחנים בשנה הזאת את הרכיב של ההשגחה ולחץ הזמן, אני הפכתי אותם למבחני בית. בעצם מדובר בתרגיל אישי, וכך אני חושבת שהמבחנים האלה הצליחו להשתלב בצורה הרבה יותר חלקה בתוך התמונה הכוללת. וכך גם לא העברתי איזשהו מסר בעייתי כזה של טוב, היה נחמד, שיחקנו, ועכשיו האמת תצא במבחן. זה יצא משהו קצת יותר מרוכח. אחרון חביב על המבט לעתיד, אז כולנו אומרים שאנחנו לא חוזרים אחורה, אז באמת גם לי הייתה חוויה חיובית, המשוב המסכם מהסטודנטים עוד לא הגיע, אבל אני כן קיבלתי כמה מסרים חיוביים, ויש גם עידוד מצד המוסד לא לחזור אחורה ולהמשיך הלאה. מצד שני, האתגרים המנהלתיים והטכניים די מדירים שינה מעיניי, ואני חושבת שזה כן איזשהו אתגר, איך לקחת את הדברים האלה ולשלב אותם. בכל זאת יש מסגרות של זמן ומקום. הקורס, כמו שהראיתי אותו, מסתמך על הגמישות הגדולה הזאת שנאלצנו להתרגל עליה, ועכשיו אנחנו לא יודעים איך נסתדר בלעדיה. מה עושים בשעות שלי? אני לא יכולה לפתור סטודנטים מהגעה, ואחרי זה להתחרט ולהגיד בעצם כן תגיעו. סטודנט שנמצא באוניברסיטה, אין לו מה לעשות בחצי שעה שפיניתי לו כי אמרתי שהוא יכול לצפות בסרטון. קשה למצוא פינות שקטות לעבודה אישית, קשה למצוא 10 פינות בו זמניות לעבודה צוותית. קשה לאפשר לצוותים שהתכנסו במקומות שונים בקמפוס לדבר ביניהם ולתקשר אחד עם השני. כל המעברים האלה מצוות למליאה וחזרה, ככה שבזום לקחו בדיוק שנייה, עכשיו הם יכולים לקחת 10 דקות עד שמישהו ירוץ מצד לצד בקמפוס. יש כאן שאלות גדולות שבלי ניהול מדוקדק יהפכו לבלגן, וזה מבחינתי כרגע האתגר. בנוסף, באתגרים ומוטיבציונים יש לי איזושהי פסימיות, אני צופה איזושהי חשדנות מצד הסטודנטים לרעיון הזה כשנעבור למקרוב. יש מורה, אבל היא לא מלמדת. משהו בזה קצת מוזר, וגם זה ידרוש איזושהי חדות עם איזושהי תבילת אש חברתית יותר משמעותית, משהו שיתגבר על הצמצום בזמן פרונטלי בכיתה ויבהיר לאן הדבר הזה הולך. זהו, תודה. ואם, אני לא יודע אפילו כמה זמן דיברתי, סליחה, אבל אם נשאר עוד זמן לשאלה או לתגובה, אני אשמח. יש לנו כמה דקות לשאלות, בבקשה. קודם כל מרתק ומדהים פרויקט שכבר שמעתי, אבל עכשיו הבנתי עוד יותר לעומק, אז ממש ממש תודה על ההזדמנות לשמוע שוב. אני רציתי לשאול באמת על המסגרת זמנים והגמישות, איך הסטודנטים הגיבו, האם היה לך איזשהו פידבק על זה שבעצם כל הזמן הכל השתנה? זה נכון שכל השנה הזאת הכל כל הזמן השתנה, זה היה ככה במסגרת מתאימה, אבל האם הם זרמו עם זה בקלות, או היה להם קשה העובדה שיש הרבה מקום לשינויים ולגמישות? הייתה התרגלות טכנית בהתחלה לסיפור של הטבלה, לזה שבעצם לקראת השיעור מה שאתה צריך לעשות זה להסתכל בטבלה ולראות שיש לך חצי שעה למשהו ואז עוד רבע שעה למשהו וכאלה, אבל אני חושבת שהם די מהר ראו את היתרונות בזה, בפרט שכמו שאמרתי, ניסיתי להיות מאוד מאוד ברורה, כלומר מה שהפך לסופי כבר נצבע בצבע כסופי, ומה שהיה פתוח באמת היה פתוח, כלומר כשמשהו היה פתוח עדיין הייתי קשובה לשמוע אם היו להם אילוצים אחרים, דברים שהם לא הספיקו, אז הקשבתי והזזתי בהתאם, אז אני חושבת שבגלל שהם ראו את היתרונות, בסך הכל הם היו מרוצים מהדבר הזה. כשהפתוח היה פתוח, זה באמת משהו הועיל. מעולה, תודה.
תודה רבה. עידית, קודם כל, באמת מרשים ומקסים, והניתוח שלך היה מעולה וענייני. יש לי שאלה לגבי הסביבת לימוד בדיסקורד. אני מכיר מהבן שלי שהוא בן 12 וחצי, והוא פוגש שם גיימרים מכל העולם, ולפעמים השיח שם הוא תוקפני, אלים, או יש שם דברים לפעמים שהם לא נעימים. זאת לא סביבה שהיא חשופה לאיומים, זאת אומרת, את השתמשת בשרת שהוא רק על שמך, או איך זה עובד? הוא פרטי שלך ובחינם? אז שרת באמת זה סתם פשוט סביבה, זה כמו להגיד שיחת זום, כן, אתה פותח שרת, אתה רק צריך להתמודד טיפה עם הקטע הטכני של להכיר מה זה אומר ואיך זה נראה. שלחתי לינק להצטרפות, הלינק היה מוגבל בזמן, וכל מי שהצטרף ולא זיהיתי אותו, כי למשל קראו לו I'm the king, אוקיי, סתם בתור, אז פניתי, עליתי מולו בצ'אט, שאלתי מי זה, הוא השיב מה שמו האמיתי, שיניתי את השם שלו לשם בעברית בצורה מסודרת, כמו שהוא מופיע לי ברישומים של הקורס, או כמו שהוא ביקש להיקרא, וזהו, בשלב מסוים סגרתי, זאת אומרת, כשכל הסטודנטים היו בפנים, סגרתי, אי אפשר היה פשוט לפלוש אלינו או משהו כזה, לא הייתה, נגיד, גם אם בשיחת זום מישהו יכול, מישהו מהתלמידים, בטח במשרד החינוך מכירים את זה, שולח את הלינק לאיזשהו מישהו אחר שמגיע ומטריל את הקבוצה, אז אין אפשר, דווקא זה מרחב הרבה יותר בטוח מהבחינה הזאת, כי מרגע שהלינק סגור, אז אי אפשר היה לעשות שום דבר, לא לשנות, גם סטודנט לא יכול היה לשנות את השם שלו בתוך הקבוצה ולהפוך לאנונימי. מי שביקר... אז בעצם יצרת, זה לא שרת, אלא יצרת קבוצה שהיא סגורה. בדיסקורד זה נקרא שרת, כן. זה לא שרת במובן הפיזי של מחשב שמונח על זה, אבל בדיסקורד הדבר הזה, הסביבה הזאת נקראת שרת דיסקורד, כן. אוקיי. בסדר. ומה, את יודעת אבל איזה מידע? הרי דיסקורד בסוף זה חברה מסחרית. אני באמת לא התעמקתי בנקודה הזאת, אני מודה שגם כל הילדים שלי כל הזמן בדיסקורד ומצד הסטודנטים גם רובה, לפחות חצי מהם היו בדיסקורד עוד ממילא, ואני מודה שיכול להיות שאם זה היה עולה כתלונה מצד הסטודנטים שהם לא מעוניינים להיכנס לדיסקורד, אז יכול להיות שהייתי צריכה להעמיק את הבירור בעניין הזה, אבל זה לא עלה. אבל זה כל הכבוד שפו על ה... שימוש ללמידה בסביבה שהיא לא לצורך השינוי בגישה. זה אפשר אפילו דברים מגניבים, היה לנו חדר פינת קפה, ובתוך פינת הקפה היה בוט למוזיקה שאחד הילדים שלי שם שם, כך שאם היו כותבים מילים מסוימות בשיחה, הוא פשוט היה משמיע את השיר הזה ברקע. כן, כל מיני דברים מאוד נחמדים שמתאפשרים רק בסביבה כזאת שהיא באמת מאוד מתקדמת, והיא גם התעדכנה תדיר, כלומר ממש כל פתיחה של הדיסקורד היה עוד what's new, והייתי רואה מה מזה רלוונטי לי, זה היה מאוד מאוד נחמד. כן, מאוד, כל הכבוד. אפשר? כן, בבקשה. קודם כל, באמת שפו על כל העבודה המובנית הזאת, ומצד שני גם... היא מושכת את התלמידים להיות חלק מזה. אני רוצה להתייחס גם לזה שדיברת על המבחנים בחנים, שאני אנטי עשרות שנים, ואני עם התלמידים שלי, זה בתחום העברית דווקא, את רוב הדברים עשיתי גם בעבודה איתם בתוך כיתה, כולל לוח, אז היה גם לוח, כן, ושכולם משתתפים וכדומה, וגם בעצם למידה מבוססת פרויקטים ושיתוף, ושיתוף זה הדבר הכי חשוב בדעתי. איך באמת מבחינה זאת גם מסתדר לך כשאת נגיד קובעת הציון הסופי, למה את נותנת יותר משמעות, ואיך גם מגיבים תלמידים, אני בטוחה שכל אחד יודע מה שאני מקבל, ובשעתו מישהו בא אליי בטענות, מה, אבל הוא פחות יודע ממני, וזה אמרתי, אני לא בודקת לפי זה, כל אחד בתוך עצמו, איך הוא התקדם מהרגע שהוא התחיל ועד הרגע שהוא סיים, וזה הציון שלו, כן? אז איך אצלך זה פועל? אז קודם כל, באמת בסילבוס מפורסם וידוע מראש, האופן חישוב הציון ידוע מראש, היו אחוזים גם
גם למבחנים, גם מבחנים המסכמים לכל סמסטר, גם לבחנים שהיו כמה תוך כדי הסמסטר, וגם לתרגילים. לתרגילים היה אחוז נכבד יותר מבשנים קודמות, הוא היה 10% בשנים קודמות, ועכשיו הוא הפך ל-25% בשנה הזאת לתרגילים הקבוצתיים, 25 או 30, אני לא זוכרת בדיוק, אבל זה האחוז כבר יותר נכבד, ועם זאת נשאר עוד אחוז, גם לבחנים וגם למבחנים המסכמים שהם אישיים. תלונות על ציונים, אני חושבת שאין, בטח לא בנסיבות שאנחנו נמצאים, שבהם כל שבריר נקודה הוא רלוונטי, זה לא לא נורא, היה ל-95 או 90, אני עובר לשנה הבאה, כאן באמת כל שבריר קובע, ותמיד, לא משנה מה נעשה, יש תלונות על האופנים בהם נקבע הציון, על מה קרה, על מה לא קרה. דבר ספציפי כזה לא נאמר, כלומר, אף אחד לא בא וכיתר על הוא יודע יותר ממני או פחות ממני, וגם דווקא השנה מרחוק לא היה את טקס מסירת הניירות, שכולם רואים את הציון עליהם, כי זה היה כל כך מרחוק, אז כל אחד מקבל את הציון שלו עצמאית באפליקציה, דווקא זה אפשר יותר דיסקרטיות לסטודנטים. פרסמתי ממוצעים כיתתיים רק לצורך הכיוון הכללי, אבל אי אפשר היה לדעת ממש כל אחד מה איתו. נשאיר את סוף המפגש, סוף המושב, לשאלות נוספות אלייך ולמחות אחרות. בבקשה, מה שעכשיו תורך. תודה רבה, לימור, אני משתפת מסך. אז אני מאוד שמחה, מתרגשת קצת להיות כאן היום, תודה רבה לכם על ההזמנה. אני רוצה להציג לכם היום כמה רעיונות שמאפשרים ליישם למידה חברתית פעילה בכיתות גדולות. אני באה מבית ספר לרפואה באוניברסיטת תל אביב, ושם יש לנו כיתות של בין 70 ל-200 סטודנטים, בהחלט כיתות לא קטנות, ויישמתי חלק מהרעיונות האלה בעצמי וחלק יחד עם המרצים שאני עובדת איתם בכיתות הללו. אז אני רוצה לדבר היום על 4 רעיונות. אחד זה תוצרי למידה יצירתיים שהסטודנטים עשו, משחק של מרוץ למיליון, חדר בריחה מקוון ותרגיל שנקרא בנעלי מורה. אז נתחיל בתוצרי למידה יצירתיים. במסגרת הקורס לפרמקולוגיה, סטודנטים לומדים על תרופות, ואחת הנקודות היותר כואבות זה למעשה שינון של תופעות לוואי של תרופות שהם צריכים לדעת. זה ממש מרגיש להם רשימת מקולת, ולא כיף ללמוד רשימות מקולת, לכן חשבתי לשנות עבורם את החוויה הזאת, במקום שאני אלמד את תופעות לוואי של משפחות תרופות לסכרת, ביקשתי מהם לעשות איזושהי מטלה, שבמסגרת המטלה הזו הם למעשה יצרו תוצר, שהמטרה שלו ללמד את החברים שלהם תופעות לוואי של משפחה אחת ספציפית של תרופות, שכל אחד קיבל. אבל האמת שהמטרה העיקרית של המטלה לא הייתה הלמידה של החומר הנלמד, זה הידע הבסיסי, אלא יותר רציתי שהם יעברו תהליכים מסוימים שהם לא תמיד עוברים לאורך הקורסים בשנים הראשונות. זה לדוגמה התמודדות עם חיפוש של חומר רפואי מהימן ברשת, איך הם מוצאים את הדברים שהם באמת נכונים ומהימנים, האפשרות להתנסות ולהציג מידע בצורה ממוקדת, קליטה ויעילה, ואולי אפילו ללמוד אחד מהשני דרכי הצגה חדשניות יותר, רציתי שיעברו למידה חברתית, שיתגבשו, יעשו עבודת צוות ודרך המטלה הזאת גם ישברו שגרה, בטח בקורונה, אבל זה היה עוד קודם, אז זה היה חשוב לעשות איזושהי פעילות מגבשת, ודרך זה לעשות למידה שהיא יותר חווייתית, בתקווה שזה יעמיק אחר כך את החומר בזיכרון לטווח הארוך. אז המטלה כאמור הייתה להציג תופעות לוואי והטיות נגד של משפחה אחת של תרופות. היו להם 9 נושאים להציג, חילקתי אותם להמון המון קבוצות, אם הייתה לי כיתה של 200, אז בעצם חילקתי אותם לקבוצות של 4-5 סטודנטים, וכל קבוצה כזאת הציגה נושא אחר, 1 מ-9 נושאים, 1 מ-9 משפחות של תרופות, ואני בעצם צפיתי ב6 מחזורים כאלה. אז למעשה כל סטודנט נחשף למחזור 1 עם 9 נושאים, ואני צפיתי ב6 מחזורים של 9 נושאים. איך היה לי זמן לזה בתור מורה? בזכות זה שאת החומר הנלמד
שמכין אותם לקראת המטלה הזו, הקלטתי מראש כסרטונים ממוקדים, קצרים, אינטראקטיביים, ובעצם בכל השנים אחר כך השתמשתי בסרטונים הללו, ולא הייתי צריכה ללמד את החומר, אלא יכולתי לפנות את הזמן בשביל להקשיב לסטודנטים ולתת להם הערכה יותר אישית. אז כאמור, המטלה, היה לי חשוב שהם יצרו בצורה של קבוצות קטנות, והיו צריכים להציג אותה במשך 5 דקות בלבד, ואחת הנקודות החשובות היה שיעשו את המצגה כך שלסטודנטים אחרים יהיה קל ללמוד את הנושא בזכות ההצגה שלהם. זאת אומרת, נתתי להם בונוס על הצגה יצירתית ופדגוגית דידקטית. כשהם הגיעו להציג את התוצרים שלהם, היה לי חשוב שיקשיבו אחד לשני, כי הרבה פעמים הם לא מתרכזים בהקשבה, אלא איך אני מציג עכשיו את החומר שלי. אז כדי לגייס את תשומת לב ואת המוטיבציה להקשיב, עשיתי משחק במהלך שיעור ההצגה. עוד מבעוד מועד, כשהם הכינו את התוצרים שלהם, ביקשתי מהם להשמיט פריט אחד מתוך רשימת מקולת של התופעות לוואי, ולא להציג את הפריט הזה, את התופעת לוואי המסוימת הזאת בתוצר שלהם. כל אחד השמיט משהו אחר מתוך התוצר, ואז תוך כדי השיעור הצגה, הקהל התבקש לנסות לגלות מה תופעות הלוואי החסרות, להשוות את רשימת מקולת של רשותם להצגות של הסטודנטים, ומי שגילה הכי הרבה תופעות לוואי והכי מהר, אז גם הוא קיבל למעשה נקודת בונוס לציון הסופי. אז כמו שאתם אומרים, אני אוהבת להשתמש במשחקים ובנקודות בונוס. היה לי כיף לא נורמלי לבדוק את העבודות שלהם, הם היו יצירתיים כל כך, כל קבוצה התעלתה אחת על השנייה, ואני רוצה להשוויץ לכם בשתי דוגמאות, אחת עוד בטרם ימי קורונה, אז רק דקה, רק שנייה. אוקיי, כאן אתם רואים כיתה, שעשו תחרות בשביל החברים שלהם, פאזלים. בעצם פותרים חידות אחד של השני בכיתה, וזו התחרות שכבר מגיעה לסופה. יש הרבה התנהבות, וזה באמת מפגש בכיתה. ועוד דוגמה אחת קצרה, זה כבר בקורונה. ואני החלטתי להזמין אתכם לאור ימי הקורונה, לסיור דיגיטלי מיוחד במוזיאון שנפתח רק עבורכם. יותר סיור בעקבות מעקבי SGLT2 בעולם האומנות. מעטים יודעים, אבל תחום שהעתיק אמנים רבים, שכמובן הקדימו מאוד את זמנם, היה השימוש בתרופות החדישות שמעקבות SGLT2, וטרנספורטר בכליה שאחראי לספיגה מחדש של גלוקוז ונתרן. ועל ידי עיכובו, התרופות מורידות את ריכוז הגלוקוז בגוף בכ-50%. בואו נתחיל עם היצירה הראשונה שלנו בנושא. היצירה של מונק מתארת אדם הסובל מתופעת לחץ המרכזית של התרופה. כפי שניתן לראות, הדמות סובלת מסחרחורת. בנוסף, העגלים האדומים בחלקו העליון של הציור באים לסמל את הירידה בלחץ הדם. והשלולית הצו הבא דרך ריבוי מתן שתן והתייבשות. בעצם, התרופות גורמות לעלייה בריכוז הגלוקוז בשתן, מה שגורם לשינוי גלוקוז שמוביל לכל התופעות בציור. אוקיי, אז זה דוגמה לאיך הם הציגו ועזרו אחד לשני בעצם לזכור את תופעות הלוואי של תרופות מסוימות. דוגמה נוספת, רעיון נוסף שאני רוצה להציג לכם, הוא משחק שהמסגרת שלו זה מרוץ למיליון. במקרה הזה אנחנו פילקנו את הקבוצה של 200 סטודנטים לשני חלקים ושתי מרצות לימדו במקביל, עשיתי את הפרויקט הזה יחד עם פרופסור סאצ'י פיינארו ודוקטור מירב בן דוד ודוקטור שרון וייס, וחילקנו את החצי כיתה לתת קבוצות קטנות של 8-9 סטודנטים, כל תת קבוצה כזו קיבלה מעטפה, ובתוך המעטפה היו כרטיסיות של מקרה קליני מתגלגל. הסטודנטים היו צריכים לבחור לעצמם שם לגאוות היחידה, ומתוך המעטפה הם קיבלו רק את הכרטיסייה הראשונה, שאר הכרטיסיות יחד עם המעטפה נשארו אצל המרצה, ובכרטיסייה הראשונה הם בעצם קיבלו את הפתיח למקרה הקליני מתגלגל, יש פה מטופלת שיש לה סרטן שד, ובעצם יש כאן היסטוריה משפחתית וקצת רקע רפואי,
ומשימה ראשונה. כשבמשימה הראשונה הם בעצם צריכים לשאול אותה שאלות, לקחת אנמנזה, והם צריכים לדעת מה בדיוק הם צריכים לשאול. אז הם בהתבסס על מה שהם למדו מהסרטונים שצפו קודם לכן, ובהתבסס על מה שהם מצאו ברשת באינטרנט, היו צריכים לתת תשובה למרצה, והמרצה, אם הם באמת ענו נכון לגמרי, נתנה להם את הפתק הבא, את הכרטיסייה הבאה, להמשיך את המקרה הקליני מתגלגל, ואם הם טעו, אז היא ממש כיוונה אותם, נתנה רמזים, הייתה guide on the side בתאריך. וכך באמת הסטודנטים גם תרגלו את החומר שלמדו קודם, וגם תרגלו את החיפוש ברשת, עבודת צוות, וזכו לחוויה, למידה שהיא יותר חווייתית. כך זה היה בעצם נראה עוד לפני קורונה, כשהם היו בכיתה, הם כאן מחולקים לצוותים שעובדים יחד, עם לפטופים וטלפונים. כאן זה המרצה שנותנת הסבר לנציג אחת הקבוצות, לפעמים היה באמת מצטבר קצת תור, כי בכל זאת יש מרצה אחת, אבל בסוף יש את הקבוצה הזוכה שהגיעו ראשונים בתחרות הזו לסיום המקרה הקליני מתגלגל, וזכו בעוגה טעימה מארכה. רעיון נוסף שאני רוצה לספר עליו זה חדר בריחה מקוון, שזה תרגיל שהכנתי השנה עבור קורס ביופיזיקה כתרגיל מסכם של הקורס, כדי שבאמת הסטודנטים יוכלו לתרגל את כל הנוסחאות שהם למדו לאורך הקורס ביחד, לעשות את זה בצורה של עבודת צוות וצורה חווייתית. אבל ספציפית בקורס ביופיזיקה באמת יש איזושהי בעיה מובנית שיש המון נוסחאות שהם לומדים. כל נוסחה קרויה על שם של חוקר דגול אחר שפיתח אותה, נוסחת נרנסט, הוק אום, הם לא זוכרים אחר כך, אחרי שנה, למה זה בכלל קשור, ורציתי לייצר איזשהו סיפור מסגרת שישאר איתם לאורך שנים, ובמסגרת חדר בריחה לקחתי תמה שבעצם מספרת סיפורים ביוגרפיים על כל החוקרים שאת הנוסחאות ואת החוקים שלהם הם למדו לאורך הקורס, ומאפשרת בתוך סיפור המסגרת לעשות פתרונות, לפתור תרגילים שקשורים לחומר. אז את החדר בריחה עשיתי בפלטפורמה ג'ניאלי ובתוך כדי שימוש בגוגל פונס, ובואו אני אנסה להדגים לכם בקצרה איך זה נראה. סטודנטים הגיעו בזום, קיבלו, חולקו לקבוצות קטנות של 4-5 וקיבלו קישור לחדר בג'ניאלי. אז פה אתם רואים שהם יכולים לשוטט ככה בחדר, ללחוץ על כל מיני דברים לחיצים, חלק מהדברים ברורים לעין, חלק מוסתרים כמו המגירה הזאת או כאן יומן קטן שמסתתר, וכשהם בעצם מתחילים אז הם לוחצים על סטארט ומקבלים את סיפור המסגרת. יש להם פה הסבר קצר שהם בעצם קבוצת היסטוריונים ועיתונאים, ננעלתם בחדר ישן שבו חיפשתם יומנים סודיים של חוקרים דגולים, הגעתם לכאן לאחר תחקיר בלשי ארוך, כי אתם חושדים שכמה מפרסי נובל לא חולקו כהלכה. וכנראה שיש אמת בכך, כי מישהו מלקט את החדר, ועכשיו יש לכם רק שעה וחצי לצאת מכאן ולמצוא את היומנים לפני הפיצוץ. ואחר כך באמת מתחילות להיות להם השאלות, שזה התרגול של החומר, הם צריכים לעשות חישובים, להכניס את התשובות שהם מגיעים אליהם בתוך השדה, ואם הם פותרים נכונה ולוחצים על נקסט, אז בעצם נפתחת להם או החידה הבאה או מפתח ליחידה הבאה, כמו במקרה הזה האות V, והם חוזרים לחדר, ממשיכים ללחוץ על כל מיני חידות, והחידות בנויות בצורה לינארית, כך שבעצם רק אם יש להם מפתח ליחידה הבאה עכשיו, אז הם הצליחו לפתוח אותה. אז נגיד לחצתי עכשיו על התמונה של ון הוף, ובמקרה יש באמת, הם כבר גילו את המפתח מספר 1 שזה אות V הגדולה, הם לוחצים על נקסט ויש להם פה סיפור מתוך יומן ביוגרפי, איזשהו רמז לטמפרטורה שצריך להציב בנוסחה ומסה מולקולרית של חומר מסוים וחידה. אז גם כאן הם ממשיכים עם החידה הזאת ולאט לאט הדברים מתחברים להם. פה הם עובדים כצוות ובסוף בסוף הם אמורים להגיע לדלת הקטנה הזאת כאן בארון עם מנעול עליה, כשעל הדרך הם כבר אספו את הסיסמה למנעול, ואם הם באמת יודעים אותה, הם יכולים להקליד אותה כאן, ולהגיע לסוף המשחק, שנפתחת להם הדלת הסודית, עם המדרגות שמובילות אותם אל החופשי, ושיר We are the champions, שככה נותן להם את האווירה של סיום התרגיל. ובעצם לאחר סיום התרגיל, הם מתכנסים
חזרה למליאה בזום, ששם אני מחכה להם יחד עם 8 מתרגלים, שהמתרגלים הללו גם ליוו אותם לאורך כל הדרך, כל מתרגל היה אחראי על מספר קבוצות קטנות כאלה שעבדו במקביל, ועכשיו אני מחלקת אותם מחדש לקבוצות קצת יותר גדולות של כ-25 סטודנטים, במקום הקבוצות של 4-5 שהם היו קודם, וכל מתרגל מקבל כזאת קבוצה בשביל לעבור איתם על החומר שהם למדו ותרגלו בחדר פריחה, לאפשר להם לשאול שאלות על החומר הזה, לתת דגישים ובעצם לסכם את כל התרגיל. ובדקה האחרונה שנשארה לי, אני רוצה לספר לכם על תרגיל אחרון שעשיתי, שנקרא בנעלי מרצה, כי בעצם ההשראה באה מכך שאני שמתי לב על עצמי שכשאני מלמדת חומר מסוים ואני נמצאת בכובע של מורה, אני מסתכלת על החומר הרבה יותר לעומק ובצורה הרבה יותר יסודית. אז רציתי שהם ילבישו את הכובע הזה. חילקתי אותם בתוך קבוצות תרגול שלהם גם שוב פעם לקבוצות של 4-5. כל קבוצה כזאת קיבלה נושא שהם כבר למדו בקורס, ועל הנושא הזה היינו צריכים להמציא שתי שאלות למבחן. לא סתם שאלות פשוטות, שאלות מאתגרות. המכוון היה שהם מקבלים יותר נקודות על שאלה שהיא יותר של יישום או הבנה, ופחות על שאלת ידע בסיסי. והנה כאן יש לי 6 נושאים, הם על פדלט שמו את השאלות שהם המציאו, כל קבוצה מקמה במקום הנכון את שתי השאלות. אחרי שהם המציאו את השאלות הם חזרו למליאה, הציגו, כל נציג של כל קבוצה הציג את השתי שאלות שלהם, ונתנו לקהל אפשרות לפתור את השאלות, ואחר כך הסבירו את הפתרון. בסיום, הקהל עדיין נשאר פעיל, הוא היה צריך לשפוט את השאלות, עד כמה השאלות טובות או לא טובות, ולתת לייקים. והשאלות שקיבלו הכי הרבה לייקים מהקהל ומהמתרגלים, שגם שפטו, בעצם, נחשו מה קרה, כן, נכון, קיבלו נקודת בונוס לציון הסופי. אז מבחינת ה-take home messages שרציתי ככה לתת לכם הבית, אז לדעתי באמת למידה פעילה חברתית היא אפשרית גם בכיתות שהן גדולות יחסית. מבחינת זום הוא נותן אפשרות ללוגיסטיקה ממש ממש טובה, גם אם אין לנו פיזית מקום לצוות אנשים אז זום פותר את זה, אבל מצד שני הרגשתי לאורך הדרך שההתלהבות הרבה יותר גדולה כשהם באמת נפגשים בכיתה לכל מיני מטלות מעניינות או תחרויות מאשר בזום, כי שם אנחנו קצת מאבדים את היכולת לחוש אותם והם גם פחות חשים אחד את השני. כשאנחנו עושים למידה כזאת לא סטנדרטית, לא רק של החומר הנלמד, אלא באמת של תהליכים ומיומנויות, אז מאוד מאוד חשוב להדגיש את זה לסטודנטים עוד בטרם הם נכנסים לתהליך, כי אחרת הם חושבים שזה בזבוז זמן, ולא מבינים שבעצם החומר הנלמד זה לא הפואנטה, לא תמיד הפואנטה, יש הרבה דברים שאנחנו רוצים שילמדו מעבר לחומר הזה. ובאמת ניתן להשיג את הלמידה הפעילה החברתית באמצעות או עזרתם של מתרגלים, והיו מתרגלים מדהימים, ותודה להם ענקית על כל התמיכה בדרך והמוטיבציה הגדולה, או אפשרות לעשות מחזורים לאותו מרצה, כשאם אני בעצם מפנה את הזמן, כמו שסיפרתי לכם בהתחלה, על ידי צילום של חומר נלמד בסרטונים אינטראקטיביים מראש, ואז הזמן שלי מתפנה לעשות למידה יותר אישית במחזורים. אז תודה רבה לכם, אם יש שאלות, אני אשמח לענות. תודה משה, אני מציעה שתעתיקו את המייל של משה שבבקשה תדביקי לנו את זה בצ'אט, אנחנו נאלצים בזמנים, אפרת הדביקה את המשוב למושב הזה וכל ה-27 נוכחים פה אנחנו נמלא את המשוב באהבה גדולה לשלוש המציגות המצוינות שזכינו בהן. כיף לראות את היצירתיות וכיף לראות את החדשנות, ואני מאחלת לנו המשך מדהים בשנה הבאה של פרץ החדשנות והיצירתיות הזה. אז תודה רבה לכולם, מסתיים המושב, אל תשכחו להיכנס ולמלא את המשוב, תודה. תודה רבה. תודה, תודה. משה, תודה, היה מרתק ומאוד רציתי להיות סטודנטית שלך. תודה רבה, כיף לשמוע. מתי היה לך זמן לכל זה? סליחה שאני מתפרצת, כאילו... בין סגר לבידוד של שתי הקטנות, מזל שיש לי.
תודה לעומרי היקר. תודה רבה. תודה להתראות.